היום אנחנו יוצאי אתיופיה ביתא ישראל חגגנו את חג הסיגד. חג הסיגד זה חג עתיק יומי, חגגנו אותו באתיופיה למשך אלפי שנים. משמעות החג, תפילה וסליחה מאלוקים, וכמיכה וגעגועים לציון ולירושלים. קשה מאוד היום לחגוג, אבל היום ציינו את החג הזה כרגיל. בדרך כלל היו משתתפים אלפי אנשים. השנה בגלל המצב, על פי הנחיית פיקוד העורף, השתתפו 150 בני העדה וכל מנהיגי רוחנים שלנו, קסים. תפילתנו התמקד לשלום חיילינו, להחלמה מחירה לפצועינו, החזרת מחיר חטופינו ונעדרינו. חג סיגד באתיופיה, כשחגגנו אותו, יוצא בדיוק 50 יום או 7 שבועות לאחר יום הכיפורים. בכפר המרכזי כל היהודים התאספנו, עלינו להר הגבוה, זה מסמל את הר סיני. עם מנהיגים רוחניים עלינו להר הגבוה, צמנו, התפללנו, בסוף לפני שקיעה ירדנו בריקודים, בצלחות, בשמחות. הסעודה המשותפת הייתה נהוג, אבל בישראל, אחרי שהגענו לציון, לירושלים, החג הזה, ממשיכים אותו, כי את המסורת לא מוותרים. בעזרת השם, כולנו בירושלים. כולי תקווה, כמו שהתפללנו היום בארמון הנציב לכיוון כותל המערבי, שלום, לשלומם של חיילינו, לפצועינו, לחטופים, לנעדרינו, יחזירו כמה שיותר הביתה לארץ ישראל. בשנה הבאה, כהרגלנו, כמו שהיינו חוגגים אותו, אלפי אנשים נחגוג אותו ביחד. החג כבר ב-2008 בכנסת נקבע כחג של מדינת ישראל. כולי תקווה בשנה הבאה נחגוג ביחד.